בפינה שלנו עוזרים למילואימניקים. אומרים שלום לרב סמל במילואים נווה בן שטרית. הוא שירת יותר מ-200 ימים במילואים. הקים עסק במהלך המלחמה, והיה צריך ככה להתמודד עם הקושי הזה של לנהל את העסק וגם לשרת. שלום רב לך נווה. שלום, מה קורה? שומעים אותי? אנחנו שומעים אותך, רואים אותך. רואים אותך שותה. ספר לנו על השירות שלך ועל הקושי הזה באמת שתיארנו אותו. אתה הקמת הרי עסק תוך כדי, לא פשוט, תוך כדי המלחמה. בעיקרון אני השתחררתי לפני 8 חודשים מגדוד 202 שבצנחנים. שירתתי כמפקד ולוחם, בעצם גם מה-7 לאוקטובר, שהייתי מפקד בסדיר, לכל התמרונים, עזה, לבנון, סוריה. וכן, תוך כדי פתחנו, אבא שלי ואני, יקב בוטיק, משהו שהרבה מאוד שנים אנחנו חיכינו לו וציפינו לו, שככה שהמלחמה קצת חיבלה לנו בתוכניות. איכשהו תוך כדי הצלחנו להרים את זה, לקדם את מה שנקרא יקב בן שטרית. יותר לציין שגם אבא שלי הוא מילואימניק, וגם הוא תוך כדי המלחמה במילואים, ככה שזה היה לא פשוט, אבל עם הרבה עזרה והרבה כוח רצון ונחישות, הצלחנו בעצם להקים את היקב. אבא ובן במילואים שמקימים יחד יקב, זה עוד לא היה לנו, ספר עליו קצת יותר, על היקב, גם על האבא אם תרצה. אז בעיקרון אבא שלי, הוא במילואים כרגע בצפון, הוא מתקן טנקים. על היקב בקצרה, אז היקב זה בעצם תוצר שלי ושלו, אבא שלי התחיל את זה עוד, בוא נגיד, לפני הרבה מאוד שנים לייצר יין, בין אם זה כתחביב, וזה התפתח משם להרבה מאוד כיוונים. ואנחנו רואים ושומעים אותך. שומעים אותי? אל תחשוש, כן, כן. ואתה יודע, ראינו קודם לכן את התמונות. אנחנו שומעים ורואים, ראינו את התמונות, ראינו גם את בקבוקי היין, אמנם לא צריך לשפוט אותם לפי זה, אבל גם הלייבל היה מאוד יפה, מאוד אסתטי, הכל מאוד מדוד ומדויק. איך מגיעים אליכם? אז בעצם יש לנו עמוד אינסטגרם, ויש לנו עמוד פייסבוק, קוראים לנו יקב בן שטרית, אפשר גם דרך המספר טלפון, לדעתי הוא מוצג פה על המסך, 050-609-6223. אנחנו נמצאים בעמק הירדן, אנחנו עדיין לא מארחים, אנחנו כרגע רק מייצרים ככה ומכינים מארזים, מגניבים, יש לי פה גם מאחוריי תמונה של אחד מהמארזים שלנו. כן. כמו שאמרנו, זה נראה יפה, אני ותמיר בטוחים שגם הטעם בהתאם. אז זאת אומרת, הוא מחכה שתגיעי לשם. בדיוק, ואנחנו נצטרך לבחון את זה במעשה, אז אנחנו נתראה מתישהו, אני מקווה. תודה רבה לך. תודה. תמסור דרישת שלום גם לאבא. תודה רבה. לכם על התרומה שלכם. תודה רבה לכם. תודה. להתראות. זהו, אנחנו...